פסטיבל סולידריות לשוויון וצדק חברתי מתקיים בסינמטק תל אביב פעם בשנה, ומוקרנים בו עשרות סרטים מהארץ ומהעולם. סרטים שיש בהם גיבורים וסיפורים בועטים, ככה, בלי פילטר, מציגים לכם את המציאות כמו שהיא. 2020, גרסת הבמאים. אנחנו מקרינים מעל 40 סרטים, יש כ-20 סרטים בינלאומיים, כולם מהשורה הראשונה, שעוסקים בקשת רחבה של נושאים הקשורים בזכויות אדם, באמצעות קולנוע, תרבות ואומנות, בעיקר קולנוע. אנחנו לא רק במה ליוצרים, אלא אנחנו מגישים חלק מהמאבקים השונים. ואנחנו נותנים גם ביטוי רחב מאוד לנושא עוני ורעב, גם בפסטיבל הזה. מרגיש כאילו כמו המורד. לא יודע, רחוק מאלו, אתה רואה את כל העיר וכל הכסף וכל הזה. אחד הסרטים המסקרנים בפסטיבל הוא מתחם חסן ערפה בתל אביב, שמביא את סיפורם של אנשים משולי החברה שחיים במתחם נטוש ונאבקים על קיומם. לא, אני לא גר פה. אני פה עוסק במחזור של בקבוקים. אני ליוויתי שם סיפורים של מספר אנשים ש... חיים במקום הזה. שלושה מתוך הגיבורים שליוויתי הם חסרי בית. הרי מתישהו יבנו שם גורדי שחקים ויפנו אותם. מה בעצם יעלה בגורלם של אנשים שחיים שם? זאת באמת הבעיה, כי אף אחד לא דואג להם, לאף אחד לא אכפת. וכשמפנים, אחרי שבונים את המגדלים, גם ברגע שיש כבר מקום מסודר, אז אומרים לאנשים, תלכו מפה. ברודה, דוקי זיו, אמא בעיה דעזי. ברודה. Brother! It is a Pragozo. Our clinic, with Bangraba Moai, what do you take to see you here? Brother! פישטייל, סרטה של הבמאית עמנואל מאייר, מביא את סיפורם של מהגרים הנלחמים על קיומם הכלכלי והפיזי, והכל למען הקמת בית ועתיד טוב יותר עבור ילדיהם. I want to do all my best to give a good position to the children. Because if you bring children in the world, it means you can take care of them. That's why you bring them to the world. סרט שהוא מעקב של מעל 10 שנים אחרי משפחה של מאגרי עבודה מגאנה שחיים בישראל. ובעצם האישה בזוגיות הזו לא כל כך מאמינה יותר בעתיד של אפריקה, בעוד שהגבר מאוד מאוד מאמין בעתיד של אפריקה וחולם לחזור לשם. הגיבור שלך, ג'וני, בחר לבוא מאוגנדה לכאן. למה לעשות את זה? באמת, הרבה מהסיפורים שאנחנו רגילים לשמוע לגבי אפריקה או לגבי פליטים או מהגרים מאפריקה, זה סביב מלחמות. ופה זה לא המקרה, זה אזור אפור יותר. זה אנשים שברחו או עזבו את המדינה שלהם כדי לנסות לשפר את המעמד, את העתיד. אז כל היציאה לדרך פה היא ממקום כלכלי יותר מאשר מכל מקום אחר. הנושאים האלה באים לידי ביטוי בסדר יום הציבורי בצורה שלילית וכואבת, ולייצר את זה בצורה פסטיבלית ואומנותית וקולנועית, זה לגשת לנושאים בצורה קצת יותר חיובית, ואני חושב שזו גישה נכונה. למה בעצם באת לפסטיבל? סולידריות. כי אני סולידרית, כשם הפסטיבל, אני סולידרית עם הנושאים שהפסטיבל מציג. אז זו הזדמנות כביכול חגיגי, שאולי יבואו גם אנשים אחרים שמתעניינים בקולנוע ולאו דווקא בזכויות אדם. מסתבר שפסטיבל יש, וזכויות אדם אין. מוכרים בפרויקט נוסף שמוקרן בפסטיבל סולידריות, הוא מציג מקבץ סרטים שנעשו על ידי תושבים בדואים מהכפרים הלא מוכרים שבנגב, שמציגים תמונת מצב עדכנית על שגרת חייהם. כמובן, ג'ת אל-פקרה אינו אל-מסאורין, אלי ביסאורו אל-אפלם יקונו מן נפס אל-קריה. יעני, פקרת אינו אחנה, יקון אל-מסאור או מוכרג אל-פילם, يكون من نفس القرية اللي هو عايش الأحداث اللي بيصورها وعايش القصة اللي هو بيرويها لحنا فهذا من أهم الأهداف اللي كانت للمشروع وكمان إن إحنا نوثق الانتهاكات اللي بتصير في هذه القرى الشمس هي بتولد لنا كهرباء احنا عندنا في الشتاء لما الدنيا بتقعد لها يومين أو ثلاثة هي بتمطر يعني ما بيطلع شمس فما بيكون في كهرباء خلاص يعني بتضل هالدنيا عندنا I think through the movie is very easy to across the message to everyone.
Not everybody knew the reality. So through the media and the internet and the YouTube, you can able to have to, you know, find out the reality. What do you think is the message of festivals like this? Honestly, awareness about everything, about the justice. People are interested in the people. You know, more we know, more we are, more wisdom we have. So do you think that there is still hope for us here, for justice? Why not? Yeah.